נדב. וואו. טוב אתה, נדב ו... טוב נדב! דאבל אתם בצ'אט, רוצים אחי. להחליף? זה נהיה... טובים. יאללה, סבבה. 239, יאללה, שחק. צריך עוד... אני שוב צריך זה עוד- משתמש! מי פורץ לך המשתמש, אחי? רגע. אחי, אתה לא מחובר, מה יש לך, אחי? אחי, נדב, תמחק את התיאור הזה, ויובל, כנס לבולסטאר. מי פורצים לי משתמש? חכה רגע, עידן. מי פורץ לך המשתמש, אחי? יובל, מי פורץ לך המשתמש? תסתכל רגע, אני עושה לך לצביעו, עידן. תעשה לי את זה, עידן, תעשה לי. תסתכל רגע, לצביעו. נו, תעשה את זה. תעשה שיתוף. כמה שיתוף שלי? תעשה שיתוף, הוא יראה מעליי. אתה לא בשיתוף, נו, תעשה שיתוף. רגע. אחי, הוא סתם אומר. מי פורצים לי משתמש? אחי, אתה לא תסתכל, מחובר. תסתכל לי, עידן. תראה לי. אתה אומר, לא מצחיק איך לי. גילית? אתה אומר, לא מצחיק לי, תסתכל. נו. תסתכל רגע, תסתכל. עכשיו הוא יתחבר, תסתכל. הנה, רואה? עידן, לא מצחיק לי. אז אחר, שומע? אחי, תעשה רגע טינה מחדש. לא, יחסמו אותך לא, למשתמש, אני תיזהר כבר. יובל, יחסמו אותך אתה למשתמש. אז מה אני אמור לעשות? למה נתת אני למישהו את מסור. המשתמש? תגיד לי, לא מספיק לך, אני מה נסעתי. אני אעשה? שמחתי עליו. על מי שמחת? אולי זאת חברה שלך. אחי, מה אני... שומע מה אני אמור לעשות? אחי, על מי שמחת? אבל למה שתסמוך על מישהו? על הילד הזה. אחי, די נו. אחי, תראה את המועדון. אחי, מי עשה את זה? תביא כסף, אתה מקבל חזרה, אני לא מאמין, אחי. אני אומר, מה, יש לי תוסיף את לו. הדיסקוס שלו להראות? מה אני רואה? תשלח לי. אחי, מה ראיתי עכשיו? צ'אט? יואו. אתה יכול לצרף אותו לשיחה בדיסקורד? כן, כן. יאב, מה אתה רוצה מיובל דורה? אני עליתי לו הרבה גביעים, סבבה? נו. אתה לא עלית. הוא החליט אוי, שאני וואי, לא עולה לו וואי. יותר, ושהוא החליט שפתאום שהוא לא רוצה שהוא יאכל קרי, ואני אמרתי אין כזה דבר. יובל, מה אתה זה? מדבר או שאני הוא אומר, אני מדבר? אוכל קרי. אתה מדבר או שאני מדבר? תקשיב, עידן. יובל, שתוק עכשיו, תן לי לעשות. דבר ראשון, תעיף את הילד הזה מפה, סבבה. אחי, יאב, די. יאב. שומע, הוא יחסום לי את המשתמש. יובל, סתום. אחי, יובל, אתה לא מסתלבט, אתה לא מותח אותי, אתה לא מסתלבט עליי? אחי, אתה דפוק, שומע? נדר, זה לא מתיחה, והילד הזה באמת רוצה כסף, סבבה? אופק רושם מידן, שיחקתי איתו והוא קילל אותי. צ'אט, וואלה, זה נראה לי באמת לא מתיחה, אחי. שים רגע מיוט, יובל ונדב ואגו שתקו רגע. יאב, קודם כל זה פעם אחרונה שאתה נכנס למשתמש של יובל, ברור? תסתכל, עידן. מי אני? תסתכל. הוא ממשיך להיכנס טוב, יובל, שתוק, תן לי לדבר איתו. מי אני? מי אתה? מי אני? כן. להגיד לך מי אני? אתה חושב שאתה עושה לאווים, אז אתה גבר? לא אחי, אני לא חושב שאני גבר, אני פשוט אומר לך שזה פעם אחרונה שאתה נכנס ליובל דור על המשתמש, בסדר? או מה תעשה? כן, אני ממשיך, הנה, אני עכשיו מסתכל לו בשיתוף. תסתכל מה הוא עושה, תסתכל מה אתה שיתוף שלי. בטוח שככה אתה רוצה? דבר ראשון, אני לא רוצה אותו משתמש. חכה. סבבה, יש לו- אוקיי, היה לו בן כמה מלא אתה? ג'ם, יאב, מלא- בן כמה אתה? אני בן 15. יופי, עידן, זה לא מצחיק אותי, עזוב. סבבה. מאיפה אתה מכיר את יובל דורה? דיברתי איתו סתם בדיסקורד, ואז נהיינו חברים. הבנתי. למה אתה בעצם עכשיו רוצה להרוס לו את המשתמש ולהיכנס לו המשתמש? לא, אני לא רוצה להרוס, אני פשוט רוצה לעלות אתה רוצה? תסתכל מה אתה אחי יובל, עושה. שתוק רגע, אני לא מבין את הפלופ הזה, מה אתה אומר? מה אתה אומר? יאב, מה אמרת עכשיו? אני רוצה לעלות לו גביעים, והוא פתאום יום אחד החליט שהוא לא רוצה יותר לאכול קרי, אתה מבין? אחי, אז הוא לא רוצה שאתה לא מבין. יובל, דבר מילה, אני רוצה לא, משהו. וואי, יובל. די, נו, בסדר. אני עולה לו, אחי, מה אכפת לי? מה זה אני עולה לו? לא הבנתי, אחי, מי זה הפלופ הזה? תגיד לי, הוא לא רוצה שאתה לו גביעים, אתה רוצה להיות לו גביעים בכוח? מה אני שומע, אחי? אני רוצה לעלות, אז אני עולה. אחי, אבל יש לי למה... הקלטה שהוא לא, לא, יהיה רגע, מכונית, אתה משתמש. אני מנסה להבין משהו אחד, אחי. למה הוא אומר, אני רוצה להמשיך לעלות לך גביעים, אחי? תגיד לי. אחי, זה מגוחך. אחי, מה אני שומע? אתה כאילו עזוב מסתלבט אותך, על הוא היאב? שומע. לא, נשבע לך, הוא רב איתי על זה עכשיו שעה, אני אומר לך. אחי, אתה כאילו מבקש ממנו שייתן לך לעלות לו גביעים? מה, אתה חייל שלו? לא הבנתי, כן. אחי. לא, אחי. אחי, יש לך מה זהו, לעשות. להשתמש וזהו. יש לך מה לעשות אין לי מה בחיים, לעשות, יאב? אני לא יודע מה לעשות. יובל, אל תעשה טינה מחדש עוד פעם, כי ילך המשתמש, חבל. יובל, חבל, תקבל בן. אתה כאילו מבקש ממנו שאתה רוצה להמשיך לעלות לו גביעים בתוך המשתמש? בוא אני אסביר לך, אני עד היום עשיתי לו קרי, העליתי אותו ל10,000 גביעים, עליתי לו מלא גביעים במשתמש, פתאום יום אחד הוא מחליט, אל תעשה לי יותר קרי, אני רוצה לעלות לבד. ואני אמרתי לו, אין כזה דבר, אני עונה לך. מה, שמע, אחי, אם זה אתה לא חושב טרול. שהמשתמש הזה עידן, שלך, אם זה לא שומע? טרול, תקשיב לי, אם זה זה לא... לא טרול. תקשיב, נדב, שומע? נודה. אני שמתי דיפן, רק שאני אבין, כאילו. יובל מבקש ממנו שלא יעלה לו גביעים במשתמש, והוא אומר, לא, אבל בבקשה, אחי, אני רוצה להמשיך לעלות לך גביעים. תגיד לי, מה זה החרא הזה, אחי? מה הוא מסתלבט? מה אני שומע? לא הבנתי, הוא כאילו יובל מבקש ממנו שלא יעלה לו גביעים, וזה רוצה לעלות ליובל גביעים. אחי, מסכן יובל, יחסם לו המשתמש, אחי. מה זה, אין כזה דבר לא רוצה, אני עולה. אתה יכול להגיד לו להפסיק להתחבר, הוא יקבל בן בסוף. נדב, אתה תמשיך להתחבר, אתה תקבל בן, אחי, אני אומר לך. עדיף לך לא להתחבר, הוא לא יעשה לך כלום אני המשתמש. אוהב את יובל, שתדע, אני אוהב את יובל. אחי, צ'אט, בשלוש שניות אני יכול לגרום ליאב הזה לא להיכנס ליובל המשתמש יותר בחיים, אחי. הוא לא רוצה להתעסק עם... צ'אט, זה מזכיר לי את הצייד הסקאמרים. אני יכול ב4 שניות שהוא לא ייכנס ליובל המשתמש יותר, אחי. אבל מה אני שומע? מילא הוא היה אומר, תשמע יובל, אני נכנס לך למשתמש, אבל אם תשלם לי אני אפסיק להיכנס לך למשתמש. הוא פשוט אומר, עיניי שומעות. מה אני חווה כרגע?
אתה יכול בבקשה להפסיק להיכנס למשתמש של יובל דורה? אתה יכול לכבד אותי ולא להיכנס לו? הוא ממשתמש אחר, אז מה אכפת לו? כהן, יש לי שאלה אליך, סבבה? הוא עכשיו שיחק איתך, נכון? כן. הוא היה במשתמש אחר, אז מה פתאום הוא עבר משתמש הקשר, נגדו? אחי. אז מה אכפת לך פתאום? תמשיך לשחק עם דה כהן. לא הבנתי, תשחרר יובל, את המשתמש, מה זה יובל, המשתמש הזה, יובל? זה המשתמש... רגע, אז אם זה איזה המשתמש משתמש אתה הרגיל. משחק? אממה! כן, יובל, מה יש לך להגיד? תקשיב. כן, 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 כן. עכשיו תגיד, עידן, אתה גאון, עידן, אי אפשר למתוח אותך. תגיד את האמת. אחי, יובל, תראה לי שיתוף. פתח תקשיב, שיתוף, לא נו, מעניין. פתח שיתוף, פתח שיתוף. פתח שיתוף, נו בוא נראה, פתח שיתוף. אז תקשיב, אני אשלח לך צילומי מסך. תעשה לי צילום סבבה? מסך, נו, תשלח לי צילום מסך, אחי. דקה. אחי, יובל, אני רוצה להמשיך בלייב, באמא שלך, מי זה ילד כאפות הזה, אחי? אני לא יודע מה, אתה גם ילד כאפות, הוא ילד כאפות, אחי, תשחררו אותי. אחי, אתה מבין שזה רגע, נשמע תסתכל מוזר? את הצילומי מסך ששלחתי. כן, בוא תסתכל נראה. מה שלחתי לך, עידן. מה שלחת? בוא נראה, אחי, דקה. מתי נכנס למשתמש לי? שתהיה אז בעניין. למה אתה רוצה את המשתמש אם לא הגביעים? אני מת להבין מה ההיגיון, אני לא רוצה אותו. למה שיצא? גם ככה לא משחק. אבל מה ההיגיון אם אתה לא נוגע במשתמש? למה שלא תצא מהמשתמש אם אתה לא נוגע ולא... זה היה אתמול, שתהיה בעניין, זה היה פתאום אתמול. לא בקטע רע לפני שנייה הבאת...